הכדור הולך לגריפין ברחוק, גינת חוטר מקבל עליהם, מניח לשתיים, הולך אל הקו, יופי שמתפרצת פה בספר. כמו שאמרת, יופי של מתפרצת, ומי שדוחף ולא בפעם הראשונה במשחק את המתפרצת, זה שוחמן, הנה פה עם ההקפצה החזקה, מסירות יפות, ולוינסון צריך להבין שבגובה שלו עדיף לעשות סלים בתוך הצבע, ולא לזרוק רק שלשות. בדרך כלל יודע לעשות מהם נקודות. יובוס לפגינת! תומר גינת, עושים דהאו! למעט מאוד משחקים במדעי הפועל ירושלים, מנהל עכשיו את הפועל תל אביב, גינת! וזהו תומר גינת, ממצטייני המחצית הראשונה, חלב מהספסל, כאילו לא נח בכלל. איזה איך שאתם רוצים להתפרץ את הזה, יש לי שלושה מול אחד, גינת! גינת! איזה שריקה. גינת, קרסל, כמובן, שהוא הולך ימינה. לא, הוא כל כך חכם, הוא יודע שלליאור אליהו יש ארבע. עוד שתיים לגינת, עם עוד כדור חוזר, 28 לתומר. עלי אחד על אחד כל הדרך, משאיר יפה מאוד לגינת. תומר גינת. שובר פה את הסטטיסטיקה, לא יזרוק, כן ימסור, יופי של כדור.